המצב כפי שהיה לפני התאונה, אלא המצב כפי שהיה יכול להיות אלמלא התאונה. ואז למעשה החישוב שלנו היה מבוסס על שני אדנים. האדן הראשון שאנחנו צריכים להניח שהעתיד יהיה טוב יותר והעתיד יהיה שווה יותר, ונשים תסתכרנה ותסתכרנה כמו גברים. שנית, אמרנו שעצם הבריאה והאפשרויות שלה להסתכר בשל הנכות שנגרמה לה בתאונה, עצם הבריאה הזאת היא בריאה באוטונומיה שלה, או במילים אחרות, בזכות שלה לטוות את סיפור חייה ולהטוות את נתיב חייה. ואמרנו, הפגיעה הזאת באוטונומיה היא פגיעה שמצדיקה פיצוי, והפיצוי יהיה בגובה הפיצוי שמקבל כל ילד ומקבל את כל ילדה בישראל, בלי קשר למקום שבו הוא חי ובלי קשר לרקע של תוכו הוא נולד. כן, פיתוח יפה מאוד של של ההלכה מבחינה ערכית. אתה עוסק במשפט לא רק שופט, שזה עשית רוב הקריירה שלך המקצועית, אבל אתה גם חוקר ומורה למשפטים באקדמיה. והשאלה אם אתה מוצא שהם הבדלים בין התפיסה, נקרא לזה אקס קתדרה, לשאלה משפטית, לבין התפיסה של שופט שהוא יושב בדין. מקובל לומר שאיש האקדמיה לא צריך להגיע לתוצאה, הוא לא צריך לתת שירות, והוא יכול אז להיות חופשי לפתח שאלות ולא לתת להם תשובה. ואילו שופט חייב לתת תשובה, והתשובה צריכה להיות מעשית, והוא חייב לתת שירות. אז נכון ששופט צריך לתת שירות, והוא צריך לתת תשובה מעשית, והוא צריך לתת סעד. אבל אני חושב שההבדל הוא לא כל כך גדול, מפני שהשופט, כשהוא נותן את הסעד, הדברים אולי אמורים יותר בבית המשפט העליון. כששופט בבית המשפט העליון נותן את הסעד, הוא מביא בחשבון גם את הרקע העיוני, את הרקע העקרוני, את הרקע הכללי. הוא עושה את זה, הוא משתדל לעשות את זה. הוא לא תמיד יש לו את הכישורים של איש האקדמיה, אבל הוא משתדל לעשות את זה כאיש האקדמיה. וכשאיש האקדמיה מגיע לבית המשפט העליון, הוא נותן את אותו שירות בדיוק שנותן כל שופט אחר, והוא עושה את זה בצורה לא פחות טובה. ואני חושב שהניסיון עד היום בבית המשפט העליון, ואני חושב שגם בבתי המשפט בערכה הראשונה, שאנשי האקדמיה הוסיפו ערך מוסף לשיפוט, וערך מוסף שלא צריך לוותר עליו. לצערי, הסתיים הזמן שלנו. אני מאוד מודה לך, שופט ריבלין. תודה לצופים שצפו בנו, ולהתראות בתוכנית הבאה. תודה רבה.